הרבה פעמים מפריע לי בסרטים שהארט נראה יותר מדי מהונדס, הוא לא נראה אמיתי, הוא לא נראה כאילו מישהו, חלל שמישהו באמת נמצא בו. עכשיו, הצגה, אם דיברנו על כאוס וזה, אז צריך להרגיש מצד אחד זה מקום כזה שמספר סיפור של תיאטרון, משהו יפה, משהו אסתטי. מצד שני, הכאוס שלפני ההפקה, שאם דיברנו על תחקיר, אז הם יגידו לך יותר, פחות איך זה. משהו יותר חשוב בארט מאורגניות. בדיוק. מורה, זה גם משהו אבל שיכול לאפיין לך את הדמות, זאת אומרת, באותה מידה את יכולה להיות מאוד מסודרת, והיא לא תרשה כן, אבל נראה לי שיהיה בגד זרוק. אבל נראה לי שהיא לא סתם הבן כנקודה אדם. למחשבה, כאילו לא, מהמם. יכול להיות שלא, יכול להיות שהדמות שלך שזה מתאים. אני חושבת שפשוט בכל מקרה הצגה, קודם כל היא לא היחידה שיש הרבה אנשי צוות שמשתמשים בה, יוצאים, נכנסים, אז זה לא רק מה שהיא בוחרת, ובכל מקרה זה לא, זה נמצא בנקודת זמן של כאוס כזה, של השנייה לפני, אני שומעת את זה בכל מי שאני מדברת איתו בתיאטרון, על הדקות האלה שגם להם הן מלחיצות, אז מהמם. הייתי רוצה פשוט שזה לא יהיה מהונדס מדי, אתה מבין מה אני אומרת? שכאילו לא ירגיש שמישהו בא, סידר את זה ואז התחלנו לצלם.